כאילו הייתה נפתח, עכשיו נפתח, עכשיו יש כאילו רעידות ורגיעה לטוב. כמו שאמרתי, חשוב מאוד להקפיד על טיימינג. אם לא תקפידו על טיימינג, כל האנימציה שלכם תראה אחרת ממה שהיא אמורה להיות. כן, מה, למה... למה האיחור הזה? למה את מגיעה עכשיו? אנחנו... בארבע וחצי מתחילים. טוב. תמציא. זה לא לעניין, זה מאוד לא לעניין. תשבי כבר. אני נעלב מזה אישית. תדעי לך, אני נעלב מזה אישית. זה יריקה בתחת של המורה. טיימינג. תשים לב שהספייסינג שלכם לא יהיה עקבי. ספייסינג עקבי קוראים לאנימציה מונוטונית ומשעממת. כמו שאתם יכולים לשים לב, כאן יצרתי בעצם מערכת של אימון שהיא הרבה יותר זורמת ודינמית מאשר דבר... טוב חלאס! עינת, את לא מפסיקה לככב השיעור, מה? מה זה צריך להיות? תשבי קצת בשקט ותאכלי אחר כך, אני מבקש מאוד לא לאכול בשיעור שלי. גם מוכרת, גם מאחרת. חלאס! חלאס! אני מנסה לנהל פה שיעור. טוב, עינת, אני מבקש ממך עכשיו מאוד מאוד לצאת מהשיעור. אם את לא הולכת, אני הולך. סבבה? סבבה. אין בעיה. אין שום בעיה. חברים, השיעור מבוטל.